שולחן הביליארד, כלי טיפולי ממדרגה ראשונה. אחד הכלים הכי מרכזיים בחדר הטיפול גם במיקום שלו. כלי שבשביל לעבוד איתו צריך שאנשים יעמדו מסביבו, נוצרת דינמיקה של דיאלוג בתנועה. יש מקל שבעצם יוצר סוג של מנהיגות, של שליטה. יש יכולת גם להקשיב לזולת, גם לפעול, להסתכל על מצבים מכל מיני זוויות, לבחון אפשרויות פעולה, לצאת במצבים מסובכים. 6 חורים שלא שייכים לאף אחד, יוצרים בעצם סוג של עבודה שהיא לא בתחושה של חדירה או של צורך של הגנה על טריטוריה. קצרה היריעה מלהרחיב כרגע על האיכות הטיפולית של הכלי הזה, אבל הוא כלי ממגנט את כל סוגי האוכלוסייה, ואני מזמין אתכם לבוא ולשחק איתי בחדר הטיפול. פשוט ליהנות ואולי גם להגיע לכמה תובנות.